שלי. תעזבי. נתן, יש מקום סודי מתחת לאדמה. בואי, נו. בואי כבר. די, סתמי כבר. דני! דני! סתמי כבר את הפה שלך. משהו חור בראש עשיתי. לא, את האדמה הזאת, המטורפת הזאת. חכי, חכי. ידעתי מי הסתברת לו. אני יודעת טוב מאוד שמעכשיו שקט יהיה פה. את שומעת? שקט. שוק קטן ודביק, זורקים אותה מהדלת, היא באה מהחלון. דברי יותר ברור. אמליה, שחקנית דיקציה, באמת. איפה ההוכחה? איפה ההוכחה? הנה, הנה. הנה ההוכחה. בבקשה, הנה ההוכחה. הנה, הנה, הנה. אופה. הנה, בבקשה. הנה, הנה. תקשרי אותה היטב, תקשרי אותה כבר. אני אראה לך מה זה לא לבן.